אז זה אולם הסינמטק בתל אביב. כן, כן, אני עושה וידאו. זה אולם הסינמטק בתל אביב, וכמו שאנחנו רואים, כל האולם נוטה ימינה. רואים? הנה המסך, זה המסך. הנה צד ימין של האולם, ריק כולו. והנה צד ימין של... לא, כן, כאן זה שמאל, וכאן זה ימין. בקיצור, אני רוצה להגיד לכם שנראה שבאמת מדינת ישראל נוטה ימינה. הנה, תראו, אפילו בסינמטק תל אביב, מעוז השמאלנים, מעוז השמאלנים, איך קוראים לזה? השמאלנים האשכנזים הסביעים, הרוחניקים, תסתכלו, השמאל, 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 כולם בימין, תראו, כולם בימין. זהו, זה מה שהיה לי להגיד. רגע, חכה שנייה. מה אמרת? שבגלל שמי שמוכר את הכרטיסים לא יודע לספור יותר מ-10, כל המספרים הקטנים זה שם. הוא היה בהקפצה ב'? כמונו? אני בהקפצה, לא בהקפצה. אני הייתי בהקפצה ב'. די קרוב לג' הייתי גם. לפחות אני יודעת להבחין בין ימין ושמאל. רק חול. כי זה סרט מקצועי. זה סרט מקצועי, לא? מה אכפת לך? כן, זה הימין ושמאל שלי.